אתה אולי זה שמייצג את זה שאפשר לעשות את הכל ביחד. תורה, להחזיק ביד אחד את התורה, את התלמוד, וביד השנייה את החרב. ואיך אתה מתייחס לכל מה שקורה כאן, אפרופו חוק הגיוס, עם כל המתחים, והאיבה שיש בין המחנות? אתה חושב שאפשר להגיע לאיזשהו עמק שווה? אתה אופטימי גם כשאתה מסתכל על הכנסת? בהחלט. אני חושב שאחד הדברים באמת שהרבי לא הסכים לחב"ד להיות מזוהה עם שום מפלגה. מפלגה זה מלשון פילוג. כל אחד לוקח צד, ובסוף הרווח הפוליטי מגיע מזה שיש פילוג. זה מה שמוכר. גם בתקשורת. הוא אומר, ויקח קורח ויתפלג. התפלג כוח, בדיוק. קורח רצה לפלג, הוא לא רצה סתם שיהיה מחלוקת. ובאמת אני חושב כשזוכרים את זה, אני חושב שאתה פוגש ברחוב אנשים, רוב האנשים מסוגלים להסתכל עליי כבן אדם או עליך כבן אדם ולהגיד, טוב, אתה שונה. למה אתה שונה? כי כשאתם מסתכלים מבעד למסך, מבעד למפלגות, הפילטר הזה גורם למחלוקת. אבל כשנפגשים אחד מול השני, זה נראה אחרת. אני יכול להגיד לך... יכול להיות אפרופו העמדה של הרבי, שכל הסיפור של מפלגות חרדיות זה דבר מיותר, שצריך ללכת על משהו... אני לא בטוח. מפלגות חרדיות, מה... אני יודע שזה לא שלי. שום מפלגה היא לא שלי, וזה לא פותר... ועדיין אני אלך להצביע כל מערכת בחירות, בלי להיות מזוהה עם שום מפלגה. אבל אני חושב שההבנה הזאת היא באמת, שכל אחד מאיתנו יש לו יכולת לפוצץ את הבועה הזאת. והצד השני זה שהייתי בתל אביב בחג הפסח, ונסעתי על הקולנועית, ומישהו צועק לי, לך תתגייס. היה לי מאוד משעשע ומאוד מעניין, לא טרחתי לתקן אותו. כי בסוף אני חושב שאנחנו חיים את הפריזמות האלה, חיים את התפיסות האלה מרחוק, אז ברור שיש דעות שונות וויכוחים. אבל אם אנחנו נצטרך לראות מבעד, וכמו שאמרת, כאיש אחד בלב אחד, שזה ממש עכשיו, הימים האלה של הכנה למתן תורה, להבין שזה לגמרי בסדר שנחשוב לא דומה לשני. יהיה חילוקי דעות. חבר טוב אמר לי פעם שיחד זה ראשי תיבות, יש חילוקי דעות. יפה. אנחנו לא מחפשים שכולם יחשבו אותו דבר. זה יהיה ממש משעמם ולא נגיע לשום מקום. אנחנו רוצים שיהיה דעות שונות. גם התורה מלאה בזה. הגמרא היא טקסט שכל כולו מחלוקות. יותר חילוקי דעות, שישארו במינון הנכון. חילוקי דעות זה לא מפחיד אותי, אבל שיהיה מתוך כבוד הדתי.